שאמור לא אמור, צריך לא צריך, זה שקר. נכון. ואמרת שההיפוך של זה אמור... יש לזה שני היפוכים הגיוניים. יש היפוך אחד לא הגיוני, שאומר אין הבדל ביניהם. אין הבדל בין... אמת, לשקר, צריך, לא צריך. לא משנה, תשכח היפוך לא הגיוני. יש שני היפוכים הגיוניים למשפט הזה. המשפט מה אמר? תחזור למשפט עוד פעם. אמור, לא אמור, צריך לא צריך את זה שקר. יפה. איזה שני היפוכים לוגיים יכולים להיות למשפט הזה? אתה טענת טענה, נכון? טענה. נכון? מה שאמרת זה טענה. אמור, לא אמור, צריך לא צריך את זה אמת. לא אמור, לא צריך... לא, לא, לא. אמור, לא אמור, צריך לא צריך זה. אחד, אמת. שתיים, שקר. שלוש. נו? תמיד פרטי, שתהיה לי מכה בראש, גם אני לא יודע. בטוח. לא יודע. נו? אני לא יודע. מה אמרת? אמור, לא אמור, צריך לא צריך זה? שקר. יפה. היפוך אחד? לא שקר. אמת. אמת. היפוך שני, אולי אמת, אולי שקר. גם זה האפשרות. אוקיי. שפר. לא, לא שפר. לא, אולי, אולי. אולי, אולי, אולי. אוקיי. יפה. זה לא בדיוק. היפוך, היפוך. אולי. הוא אמר, אמור לא אמור, צריך לא צריך, זה שקר. זה אולי שקר, אולי אמת. זה אמת. אוקיי. מה אתה מבין? קודם כל, אחד הכל ראית שיש שני היפוכים. כי זאת גם אופציה, יכול להיות שזה רק אולי. כן, ראיתי שיש עוד שני היפוכים. מה ראית? עוד אופציה, אופציה. אחד שזה... קודם כל, מבחינת אופציה. קודם כל, שזה אמת. יכול להיות שכל מי שאומר אמור לא אמור צריך לא צריך, זה אמת. אופציה נוספת. יכול להיות עכשיו צריך לחפש איזה דוגמאות, כדי דוגמאות... לא, לא, חגי, קודם כל בעיקרון, בחשיבה. ואולי זה אמת, אולי זה לא אמת. נכון, ומה אתה אמרת? שזה שקר. יפה. עכשיו בוא תסביר לי, קודם כל ראית שיש שני היפוכים? כן. עוד היפוך רביעי. יש היפוך למשפט, אני לא יודע אם זה... היפוך רביעי. נראה, אתה לא יודע אם זה... אם הוא אמת. לא יודע אם הוא אמת. האם הוא יכול להיות אמת? יכול להיות, יכול להיות. יפה. מה היפוך... לא נכון. מה היפוך הרביעי? אמור לא אמור צריך לא צריך, זה לא אמת ולא שקר. סליחה, זה גם אמת וגם שקר. נגיד, זה היפוך רביעי שהוא לא יכול להיות. זה היפוך, אבל הוא לא יכול להיות, כי הוא לא הגיוני. הבנת? כן. מה הבנת? להגיד על משהו שהוא גם אמת וגם שקר, זה לא יכול להיות? לא, אבל זה גם היפוך. אבל זה היפוך שלא יכול להיות, לא כל היפוך יכול להיות. אוקיי. אתה מבין? כן. מה התחלת? תסביר את כל הארבע היפוכים. אמרנו אמור, לא אמור, צריך לא צריך, זה שקר. זה אחד. אמור, לא אמור, צריך לא צריך, זה אמת. אמרנו שזה אולי, ואמרנו שזה גם אמת וגם שקר, אבל זה לא אמת, זה לא... צריך לומר את זה. ומתוך כל הארבע, מה יוצא דופן? זה שאתה לא תופס את זה. גם אמת וגם שקר. זה לא מזכירים אותו בהיפוכים השכליים. כן. אבל מבחינתי, מה שאני רואה... רגע, הבנת? כן. זה היפוך לא שכלי. אוקיי. אבל בתוך ההיפוכים השכליים, יש לנו שלוש אופציות. אוקיי. מה האופציות? אמת, שקר ואולי. נכון. עכשיו שאלה נוספת. המשפט שאומר, אמור לא צריך לא צריך זה שקר, איך הוא יוצר עושר ואיך הוא יוצר סבל? מה אני בעצם חותר? אני חותר להביא אותך למצב שתבין למה לא כדאי לך להאחז בו. אם זה שאתה אומר לי שלא כדאי להאחז בו, זה לא כדאי להשתמש בו בכלל? לא, אמרתי להאחז בו. להאחז בו. אז האחזות בו גורמת לסבל. לא, קודם למה האחזות בו גורמת לעושר? כי אם אתה מצליח להשתמש בו בזמן אמת על משהו שאתה, רמת ההזדהות שלך היא גבוהה איתו, זה יכול לשחרר אותך. למה יכול? אל תגיד יכול. יכול. אני אגיד יכול. לא, אבל תגיד את האמת.
למדת אם זה אז, או איך הוא... שחרר אותך. אם אתה מבין את זה, זה שחרר אותך. יפה. תדורה. דוגמה, אני חושב שאני הייתי צריך ללמוד משהו אחר מה שלמדתי. במציאות, לא למדתי משהו אחר, למדתי מה שלמדתי. אני מבין שהמחשבה שלי אומרת שהייתי צריך ללמוד, אבל המציאות אומרת את זה. עכשיו, אם אני מבין את זה... אם אתה מבין ש... שלא הייתי צריך ללמוד, כי לא למדתי, ואני מבין שזאת המחשבה הזאת שאמרה לי את זה. יש לי עמדה בראש, בלי המחשבה, העמדה הזאת היא בראש, זה לא מפריע לי, כן למדתי, לא למדתי. אז אני מבין שזה מעביר אותי. כמו שכתוצאה מהפער, אז אנחנו בסדר. הפער בין הרצוי למצוי. נכון. רגע, תעצור, מה אמרת? אם המחשבה אומרת לך צריך להיות משהו, שהוא לא ככה... שהייתי צריך ללמוד בזה. ולא למדת. נגיד, אני עכשיו צריך להיות שם. אני צריך להיות שם, אני לא שם, אני פה. לא, אפילו עכשיו, אני עכשיו צריך להיות שם. אני עכשיו צריך להיות שם. אני עכשיו צריך להיות בריא. אני צריך להיות עכשיו בריא. נגיד שאתה חולה, ואתה אומר, אני צריך להיות בריא. כן. אז אם אתה מבין ש... שאתה לא צריך להיות בריא. שהמחשבה שאומרת... לא, אבל זה קצת מסובך, זה קצת בעייתי. מה בעייתי? אני אגיד לך מה בעייתי, כי הבריא וה... זה משהו יחסי, זה לא כך... לא, לא, בסדר, ספציפי, כואב לי הרגל, הרגל לא צריכה לכאוב. נכון, לא צריכה לכאוב. או שיש לי תחושה שהיא לא צריכה להיות עכשיו. אז אם אתה מבין ש... היא צריכה להיות... לא, שהמחשבה שאומרת ש... שהיא לא צריך... לא צריך להיות, היא שקרית. אז אתה... אז ה... יש לך כאב, לא שאתה לא סובל, נכון, אתה לא סובל. יפה. יש לך כאב כמו שהוא בגלל סבל. נכון. אני מפריד מהם. עכשיו תהפוך לי את זה, עכשיו תסביר לי למה אם אתה חושב שצריך, לא צריך, אמור, לא אמור, זה שקר, למה זה גורם לך לסבול? לא, למה זה גורם לך ליהנות, לא? לסבול. עכשיו הוא הסביר למה זה גורם לך לא ליהנות. לא, למה זה לא מגביר את הכאב, כאילו הוא הופך אותך לסבל. למה? כרגע דיברנו על כאב. אתה הסברת כרגע... התחלת ללימודים, אתה התחלת לזרום לכיוון לבריאות והגעת לכאבים. לא משנה, לקחנו דוגמה, לקחנו דוגמה. לא, אבל אם אתה רוצה שנשאר במשהו... בן אדם כואב לו הרגל. אוקיי. הוא אומר, הרגל לא צריכה לכאוב לי. נכון. אתה אומר לו, זה שקר. נכון. אם היא כואבת, זה שקר. נכון. ואז זה עזר לו... שהוא לא... לא התנגד לכאב. נכון, מבחינה מחשבתית. ועכשיו תסביר לי למה המחשבה הזאת דווקא גרמה לו לסבול יותר. למה המחשבה שאומרת אמור, לא אמור, צריך, לא צריך, למה זה גרם לו לסבול יותר? מה הכאב? כי במצב הזה, אם אני לא לוקח את זה לזה שהוא יטפל בעצמו, לא טיפל בעצמו, בעקבות המחשבה... לא, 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 ביחס לרגע הזה. אני יכול... ביחס לרגע הזה, לא טיפל אותי. אם נניח אני בכלל מודע לנושא הזה, קודם כל, אם אני מודע לזה, ואני עושה את התרגול, את התרגול הזה, וזה לא משחרר אותי, אז אני עוד יותר כועס, כי התרגול לא צריך לשחרר אותי. נניח אני אומר לעצמי את המשפט, לא צריך להיות לי את הכאב הזה ברגל, וזה לא משחרר אותי. לא, יש לי מחשבה... יש לך כאב ברגל. יש לי מחשבה שאני אומרת לי שאם אני אהיה מודע... בוא נדבר עליך, עזוב, יש לך לחץ בחזה? יש לי מחשבה. לא, בוא ניתן דוגמה מה יש לי לחץ בחזה, ואני אומר שלא צריך להיות לי לחץ בחזה. נכון. בסדר? עכשיו, כשאני אומר לא צריך להיות לי לחץ בחזה, אז מגביר לי את ההתנגדות ואומר לי... סבל. סבל. ואז בא אותו משפט חכם ואומר... שצריך להיות לי לחץ בחזה. שצריך. זה מה שיש. ואז זה גורם לך... להיות עם דבר מחזק בלי תוספות. עכשיו תסביר למה זה גורם לך לסבול עוד יותר. כי אם אני מודע למשפט הזה, אם אני מודע לזה, ואני עושה את זה באונליין, אני אומר לעצמי... לא נכון, כן צריך להיות ללחץ בחזה. כן, וזה לא עוזר לי, אז אני כבר כועס פעמיים, פעם אחת על לחץ כזה בחזה, פעם אחת על זה שהמשפט הזה לא עוזר לי. לא, אבל בוא נחדד את מהות הדבר. אני רואה שההיפוך לא מספיק חי. אה? ההיפוך צריך להיות... לא, בוא נחדד, מה? אתה אומר שהאמונה שיש לי כלי שיכול לשחרר אותי בסבל, והכלי הזה לא משחרר אותי מהסבל באותו רגע, הופכת להיות בעצמה... לא, לא, הכלי הזה הוא רק נוסחה אחרת לסבול. אני אומר, לדעתי, מה שהוא עושה בעצם, אתה לוקח את אותו מנגנון,
ומשתמש בו בצורה אחרת. מה הכוונה אני מתכוון? אתה אומר שזה לא צריך להיות שם, ובעצם אתה אומר זה צריך להיות שם, אבל אתה פשוט מפנה את זה לכיוון אחר, אתה נשאר עם אותו דבר. אתה מבין מה אני מתכוון? לא. תקשיב, טוב, תסביר. כשאתה אומר, לדוגמה, זה לא צריך להיות שם, נכון? זאת אומרת, בעצם, זאת אומרת, המחשבה שזה יהיה שם, זה יהיה... לא, לא, דבר על הכאב, על הכאב אחרי זה. על הכאב עצמו. כשאתה אומר שהכאב לא צריך להיות עצמו, אני אנסה ככה להמשיב את זה. בוא אני אפשר לך. אפשר, כן. אתה נמצא... לא בורח לך ריכוז, אתה לא הבנת. והיית מבין לא בורח שום ריכוז. עכשיו תקשיב. לא, אני פסוק כל כך כל כך. עצם זה שאתה, מה שאני מבין בשורה התחתונה, שעצם זה שאתה יודע את כל התהליך הזה, זה כבר בעצמו מכשול. לא, תקשיב משהו אחר, תקשיב. תגיד לי פעם אחת נכון על איזה משהו. כל מה שאתה אומר זה נכון חלקי, בסדר? בוא תקשיב. אתה נמצא פה, פה. כן. עכשיו, זה נקרא, אם אתה פה ואין כלום, אין בעיות, אין שאלות, אין שורות. נכון. אתה נמצא פה, זה מייצג כאב בחזה. כן. זה מייצג, לא רוצה כאב בחזה. אוקיי? אוקיי. מה הבנת? פה יש כאב בחזה, פה יש כאב בחזה. לא. פה לא רוצה כאב בחזה. איפה אתה? פה. כן. אתה לא פה, אתה לא פה, אתה פה. יש לך שתי מחשבות. כן. מה, יש לך שתי? מחשבות. לא יותר במחשבות, מחשבות. מחשבה אחת אומרת. מה אומרת? יש כאב בחזה. זאת מחשבה. כן. מחשבה אחרת אומרת? אני לא רוצה את המחשבה הזאת. לא רוצה את הכאב בחזה. לא, מחשבה אחרת אומרת? לא צריך להיות עכשיו כאב בחזה. לא צריך להיות כאב בחזה. יפה. יפה. עכשיו מצב קונפליקט. נכון? לא צריך להיות כאב בחזה. שעה שלוש לפנות בוקר. כן. תודה. היא מודעת לשני דברים, היא מודעת לזה שיש. לא, אתה רוצה לדייק על זה, אני לא רוצה את הכאב בחזה. אתה לא רוצה שיהיה כאב בחזה. נכון. ואתה יודע שיש. נכון, זה לא אני לא רוצה. אתה יודע שיש, ואתה יודע שאתה לא רוצה. נכון. זה אתה יודע, וזה אתה יודע. נכון? יפה. עכשיו, מה התיאוריה שלך אומרת? שהמחשבה שאומרת, אני יודע שלא צריך להיות ככה, היא שקר. נכון. יפה. מה, את מי שאלת? את עצמי. לא, אותה. אוקיי. למי לא נתת לגיטימציית קיום? לא. זאת אומרת שכשעולה לך מחשבה בראש שאומרת צריך להיות אחרת, התיאוריה שלך לא מקבלת את המחשבה שאומרת צריך להיות אחרת. נכון. אז מה יצרת? סבל. התנגדות. התנגדות למי? למחשבה שאומר, צריך להיות אחרת. כן. אז מה זה יוצר? קונפליקט בין המחשבה שאומר, צריך להיות אחרת, לבין המחשבה שאומרת, צריך להיות אחרת, זה שקר. אוקיי. עובדה שיש כאב בחזה. אוקיי. עובדה שיש מחשבה שאומרת, שלא צריך להיות כאב בחזה. אוקיי. נכון? נניח שזה עובדה. זה... למה? זה עובדה. מה זה עובדה? המחשבה הזאת היא עובדתית, עובדתית. אתה חושב אותה, אתה חושב אותה. עובדתית, יש מציאות. ואתה יכול גם אותה לפרט. יש מציאות. טוב, מבחינת המחשבה שהמציאות לא צריכה להיות ככה, זה גם מציאות. ברור, זאת מציאות. זאת המציאות, המציאות היא שאני חושב שזה לא צריך להיות. זה בדיוק כמו שאני חושב שיש, אני חושב שלא צריך להיות שני מציאות. המציאות הזאת זה מציאות שכלית, וזאת מציאות שנמצאת בעזרת החושבים. באמת? כן. אז תכף נבדוק את זה. אוקיי. קודם כל יש מציאות, נכון? יש מציאות. אוקיי. שעה שלוש לפני בוקר, המציאות שלך היא ש... אחד, אתה יודע שיש כאב בחזה. כן. שתיים, שאתה יודע שיש לך רצון שלא יהיה כאב בחזה. נכון. יפה. עכשיו, מה אתה אומר? אתה יודע, זה לא, לא אמת, זה שקר. נכון. אם זה עבד לך, עבד. כן. נשארנו רק עם זה, אין קונפליקט. נכון. אבל מה שקורה... זה שזה א' כל זה לא תמיד עובד, ב' כל אתה שולל את זכות הקיום של המחשבה עצמה. כאילו אתה מרגיש יותר רע מזה שאתה חושב שאתה צריך לשנות המציאות. לא, אני חושב את זה אולי יותר אמיתי. שמעת מה אמרתי? כן. המחשבה שאומרת
שאמור לא אמור צריך לצריך היא שקר, היא גורמת לך לסבול יותר כשעולות בך מחשבות שאומרות לך צריך לשנות את המציאות. אתה לא מבין את זה? אני מבין. מה אתה מבין? אמרת שמבחינתי באותו רגע יש מציאות שבמציאות הזאת יש גם כאב בחזה ויש גם מחשבה שאומרת שלא צריך להיות כאב בחזה. נכון. זה המציאות אחת. עכשיו, יש עוד מחשבה שגם ממנה צריך להיפטר. או לא. או לא. לא, כי מחשבה שלישית, אחרי אתה נותן לו לגיטימציה גם כן. לא אמרתי להיפטר, אמרתי קודם כל להתבונן. כן, יש עוד מחשבה שאומרת שאני לא רוצה את המחשבה הזאת בכלל, שאומרת שלא צריך להיות. התיאוריה שלך שוללת את הלגיטימציה של רצון לשנות את המציאות. לא תיאוריה שלי, התיאוריה שוללת. אה? זה לא תיאוריה שלי, זה התיאוריה שהצגת. שהצגת, כן. היא שוללת את קיומן של המחשבות. של מחשבות שאומרות שהמציאות צריכה להיות שונה ממה שהיא. שמישהו אומר לאהוב את מה שיש, את מי הוא שולל? את זה ששונא את מה שיש. וכשמישהו אומר לאהוב את מה שיש, את מי הוא שולל? את עצמו. כי אם אתה אוהב את מה שיש... אני לא שמעת ממני מילה אחת. אני אמרתי שאמרת. לא, לאהוב על מה שיש. אני אמרתי שאמרת. אתה שמעת ממני שאמרתי שאמרת? לא, שמעת אותך עוד, לאהוב את מה שיש. אוקיי. כשמישהו אומר לאהוב את מה שיש, הוא בעצם קוקו. למה? כי אם הוא אוהב את מה שיש, הוא גם צריך לאהוב, אז יש כאלה שלא אוהבים את מה שיש. נכון. יפה, לכן אין לזה שום משמעות. תאהב את זה שאתה שונא את מה שיש, אז מה זה אומר? זה לא אומר כלום. מה שאני אנסה לומר זה עוד פעם, יש מציאות. כל הברדק והטוב הם באינטראקציה של יש ואין. יש בריא פלוס יש ידיעה שרוצה בריא שווה טוב. אם אני יודע שיש לי X, ואני יודע שאני רוצה את ה-X, טוב. אם אני יודע שיש X, אני יודע שאני לא רוצה את ה-X, יש ואין, רע. אם אני יודע שאין, ואני יודע שאני רוצה שיהיה, רע. אם אני יודע שאין, ואני יודע שאני רוצה שלא יהיה, טוב. נכון? כן. תחזור. יש לנו ארבע וריאציות של יש ואין. יש, יש. אין, אין. ואז שווה, ואז זה טוב, או יש אין, אין יש. זה הכל. יש לנו מציאות רצון. מציאות ורצון. עכשיו, אם זה יש, יש, או אין, אין, אין בעיה. אם זה יש, אין, אין. הגעת למה שבלתי אפשרי, שגם אמת וגם שקר. מה? לא משנה. תסביר את הנושא. מה הבנת? הבנתי שנניח יש כאב בחזה. יש מחשבה שאומרת שלא צריך להיות כאב בחזה. המחשבה שאומרת שיש כאב בחזה מייצגת את ה... יש. כן. המחשבה שאומרת שלא צריך להיות מייצגת את ה... אין. אין, אוקיי. קונפליקט שווה רע. אוקיי. מה הפוך? איזה עוד שלוש אופציות יש? שיש כאב בחזה ש... כן צריך להיות כאב בחזה. ואז זה. יש ויש זה, טוב, נכון? נכון. איזה עוד אופציה יש? יש מחשבה שאומרת שלא צריכה להיות המחשבה ש... יש מחשבה שאומרת שאין כאב בחזה. יש מחשבה שאומרת שלא צריך להיות כאב בחזה, ואז אין ואין זה טוב. יש מחשבה שאין כאב בחזה? תקשיב, אל תסתבך, בואי נלך קודם כל שני מילים. אתה מסבך עוד איך אתה מולך לסתבך. שני מילים, יש ואין. אוקיי. כמה צורות אפשר לסדר אותן? ארבע. יש, יש, אין, אין, יש, אין, אין, יש. זה אתה מבין? אתה יכול לחזור על זה? כן. תחזור. על ה... רק על זה? זה הכי פשוט. אוקיי. יש, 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 אין, אין, יש, ואין, אין. יפה. עכשיו יש לנו שתי ישויות. יש לנו שתי כוסות. כן. אחד קוראים לו מציאות, אחד קוראים לו רצון. זה הבנת? כן. מה הבנת? יש לנו שתי ישויות, אחד מציאות ואחד רצון. יפה, ואתה איפה נמצא? באמצע. אני נמצא באמצע. יפה. אתה באמצע. מה זה באמצע? מקיף אותם? לא, באמצע, לא משנה, מחובר לשתיהם. יאללה, אוקיי. עכשיו, בתוך הרצון אני יכול להכניס יש אין, בתוך המציאות אני יכול להכניס יש אין. זה הבנת? אני מנסה להבין את זה.
זה נקרא רצון. אוקיי. זה נקרא מציאות. פה יכול להיות שתי אופציות, או שיש משהו או שאין משהו. נכון. ופה יכול להיות שתי אופציות, או שאני חושב שצריך שיהיה משהו, או שאני חושב שצריך שלא יהיה משהו. לא, זה לא אופציה, זה לא שאני לא חושב את המחשבה הזאת. אוקיי, או שאני לא יודע, אבל אז אין כלום. עוד פעם, יש אופציה שלישית שלא יודע. בסדר? אז יש לנו יש. תראה, או שיש לי... כשאני מכיר פחד, יש פה כאב פחד זה ואין כאב פחד זה? לא רוצה כאב פחד זה. אוקיי, בוא נלביש. או שאני יודע שיש כאב פחד זה, או שאני יודע שאין כאב פחד זה, או שאני לא יודע אם יש ואין. שאני לא יודע. נגיד, נכון? כן. או שאני יודע שאני לא רוצה כאב בחזה, או שאני יודע שאני רוצה כאב בחזה, או שאני לא יודע מה אני רוצה. נכון. יש עוד אופציות? או כיסים את כל האופציות? כיסים את כל האופציות. יפה, עכשיו תתן לי את כל התיאורים האפשריים ותגיד לי אם זה טוב או רע. תחזור על האופציות. יש שלוש בחזקת שתיים. תחזור על האופציות. פה תביא לי שלוש אופציות. פה תביא לי שלוש אופציות, תעשה לי כל הווריאציות, אחד אחד תעבור, תגיד לי טוב, רע, רע, טוב. יש כאב בחזה, אין כאב בחזה, אני לא יודע אם יש כאב בחזה, יש שלוש אופציות. אופציות של המציאות. של המציאות. של מה שאני יודע על המציאות. כן, הוא רוצה את כאב בחזה, לא רוצה כאב בחזה, ולא אכפת לי כאב בחזה. לא, לא אמרתי את זה. לא יודע אם יש בכלל כאב או אין. לא. לא יודע אם אני רוצה או לא רוצה. נכון, תדייק. אני מנסה, אני תאמין. לא, אם תאמין לא תצטרך... אז דייקתי, אתה אומר לך זה דייק. לא, בסדר. לא, אני אומר שאם תאמין לא תצטרך לזכור. תאמין מה אני מסביר, זה ביחס לרצון. אני יודע שאני רוצה, אני יודע שאני לא רוצה, ואני לא יודע מה אני רוצה. אוקיי. אוקיי, גם פה יש כמה אופציות, יש שאני לא יודע מה אני רוצה, יש שאני יודע שאני בטוח. יש לנו תשע אפשרויות. לא, בוא נתחיל עכשיו אחד-אחד. בוא ניקח פה את האופציה הראשונה. יש אפשרויות? קח פה את האופציה הראשונה, מה האופציה הראשונה פה? האופציה הראשונה פה זה שיש לי כאב בחזה. יפה, עכשיו מול האופציה הראשונה פה, מה האופציה הראשונה פה? יש רצון שאומר שלא צריך להיות, שרוצה שיהיה כאב בחזה. יש, יש. כן? יפה, אז זה טוב או רע? בסדר. מה שאלתי? אם זה טוב או רע, זה טוב. יפה, זה בסדר? מה? יש כאב בחזה ואתה רוצה. רגע, ויש עוד שלוש אופציות שהן נמצאות פה. שלושה אאוטפוטים. כן, אוקיי. טוב, רע, ולא יודע. נכון. מהאינטראקציה הזאת, יכול להיות שאלות, או שזה טוב. מהסשן הזה. מהאינטראקציות יכול להיות לי או אאוטפוט של טוב, או אאוטפוט של רע, או אאוטפוט שלא יודע. יש אחד, יש לי כאב בחזה. לא, לא, אתה תלמד משהו. אתה תקשיב טוב טוב. אני מוסיף מילים מסוימות לא סתם, ואתה תמיד משמיט אותם גם לא סתם. אל תגיד יש לי כאב בחזה. תגיד, אני יודע שיש לי כאב בחזה, זה שונה. אוקיי, בסדר. כי כשהוא מדבר על הכאב בחזה, הוא מדבר, יש כאב, אין כאב, לא יודע. כשהוא מדבר על הרצון, הוא אומר, אני חושב ש... אוקיי. אני חושב, תמיד תגיד... זאת אומרת שזה גם, מה שאתה עושה לי כרגע, אתה אומר לי שזה גם ברמת המחשבה. נכון? נכון, תעשה אותו שווה כוחות. כרגע. זאת אומרת שאפילו שאני מרגיש את הכאב בחזה, ברגע שאני אומר, אני יודע שיש... אתה יודע שיש לך כאב בחזה. רגע, אני רוצה להסביר לעצמי, מה קרה, כאב בחזה, אז ברגע שאני אומר שיש מחשבה, אז זה ניתן לערער על זה, ואז זה כבר לא מחויב. נכון? נכון. אתה רואה? לא הבנתי כלום. טוב, תמשיך. מה נאמר? הוא אומר שגם מה שאתה חושב שיש במציאות זה גם כן רק מחשבה, אולי אין. אבל בעצם מה שעשינו הסבירה זה, שהוא מדבר עכשיו בגלל הלומדה, זה גם זה לא... זה כמו שאז מישהו אמר פה, אמרת לו, מה זה שולחן? תגיד לו, לא, תגיד לו, אני חושב שזה שולחן. השולחן. כן? אני רוצה שתבין שאתה פה, אבל פה אני יודע ש... אתה מחשבה למשהו שהוא מחויב. שכח מההתחלה, תסביר לי פה שלוש אופציות. קודם כל הבנת שיש פה שלוש, פה שלוש, והאוטפוט של שלוש, רגע, הבנת שגם יש שלושה אוטפוטים אפשריים? מה האוטפוטים האפשריים? פה אני רוצה את הכאב בחזה? לא, יש שלושה אוטפוטים. טוב, רע, ולא יודע אם טוב או רע. אוקיי. נכון? כן. יפה. תן לי את הראשון, מה הראשון פה? יש לי כאב בחזה ואני רוצה כאב בחזה. שווה? טוב. יש לי כאב בחזה, אני לא רוצה כאב בחזה. שווה. אתה יודע מה, אתה יודע מה? יש לי כאב בחזה, אני לא יודע אם זה טוב או רע. לא, לא, אני לא יודע מה. אם אני רוצה או לא רוצה. נכון. שווה לא יודע.
שווה לא יודע מה? האוטפוט השלישי, מה שאתה אמרת. שהוא? אני לא יודע. שזה טוב או מה? שווה לא יודע אם טוב או מה. לא יודע אם טוב או מה. לא יודע אם טוב או מה. יפה, הלאה, השני? השני זה... תוכל להביא עוד היפוך אותה אמצע. אין לי כאב בחזה. יפה, עכשיו מה האפשרות הראשונה פה? אני רוצה שלא יהיה לי כאב בחזה. אוקיי. אז זה טוב. נכון. אופציה נוספת ש... אני לא רוצה שלא יהיה לי כאב בחזה. אופציה נוספת ש... אין לי כאב בחזה. תחזור תמיד על השניים. אין לי כאב בחזה, ואני לא רוצה את זה שאין לי כאב בחזה. לא, ואני רוצה ש... תלך על הפוזיטיבי. צחק אם יש ואין. במילים תגיד יש, אין. אוקיי. תדחף לי את המילה יש, תדחף את המילה אין. תתחיל מההתחלה, אין אם יש ואין. אוקיי. מה שאתה אומר, לפני כן, מה שאתה אומר בעצם, זה שהוא באופציה השנייה אמור בעצם לסבול מזה שאין לו כאב בחזה. נכון. זה אופציה שהוא לא יודע אם היה לך. זאת אומרת שעכשיו המצב הזה, אתה חובש, אתה סובל. בן אדם שרוצה להתאבד נגיד, הוא מנסה, לא מצליח, אז הוא סובל, אומר, למה אני לא מת? זאת האופציה. אוקיי. טוב, מההתחלה. עכשיו תקשיב, עכשיו אני מעלה לך את הריכוז. אתה הולך על... בוא נתחיל מהמבנה הבסיסי. תגיד לי, יש, אין, לא יודע, יש, אין, לא יודע, יש, אין, לא יודע. אוקיי. אוקיי, אז מה קצת... אוקיי, עכשיו בוא נלך, עכשיו אתה נותן לי את כל התיאורים, אתה נותן לי יש, זה מייצג את המציאות, זה מייצג את הרצון, וזה מייצג את האוטפוט של הטוב והרע. אוקיי. עכשיו אתה מסביר לי את כל הווריאציות, ואתה תמיד חייב להשתמש במילה יש ואין. לדוגמה, נגיד שיש כאב בחזה? תתחיל את המשפט, אני יודע שיש, ואני יודע שיש או אין או לא יודע. אני יודע שיש כאב בחזה? אתה מתחיל משפט, אני יודע שיש, או אני יודע שאין, או אני לא יודע אם יש או אין. אוקיי. אותו דבר פה, אני יודע שיש, אני יודע שאין, אני לא יודע אם יש או אין. אני יודע שיש רצון כאילו? כן. אוקיי. אני יודע שיש כאב בחזה? פלוס. אני יודע שיש רצון ש... שיהיה כאב בחזה? אני יודע שיש, אני יודע שהרצון שלי אומר שצריך שיש כאב. שיהיה כאב בחזה, ואז האופציה ש... מה האופות? טובה. יפה. אופציה, אוקיי, אני יודע ש... שיש כאב בחזה. פלוס. אני יודע שיש רצון שאומר שלא צריך שיהיה כאב בחזה. צריך שיהיה אין. צריך שיהיה אין כאב בחזה. נכון. האופציה הזה רעה. נכון. פשוט לפשוט. יש כאב בחזה, יש אופציה שאומרת שזה לא משנה אם יש לא, רצון. לא, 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 לא יודע. לא יודעת אם יש רצון או אין רצון. לא יודעת אם צריך שיהיה כאב בחזה או צריך שיהיה אין כאב בחזה. לא יודעת צריך שיהיה כאב בחזה. יש, יודע שזה לא משנה. זה, פה, פה, אתה, זה המשחק של יש ואין. של הרצון, פה זה לרצון. אתה מדבר על היש ועל האין ברצון, נכון? כן. שלא יודעת אם יש... הרצון אומר שצריך שיש שולחן, הרצון אומר שצריך שאין שולחן. יש את המציאות החיצונית, יש את המציאות הפנימית. המציאות החיצונית, או שיש שולחן, או שאין שולחן, או שיש... אתה לא יודע על נקודת מבט שאין בה התייחסות בכלל. לא, שאתה לא יודע. לא יודע. לא יודע, תעצור. אני לא רוצה שיהיה שולחן, פירושו, אני בעולם שלי, הפנימי של הרצון, אין שולחן. אתה מבין? לא. תסביר. נכון. אני רוצה שלא יהיה שולחן, לא רוצה את השולחן. כן. פירושו, שבעולם שלי, הפנימי, אין שולחן. נכון. אתה מבין? להגיד, אני לא רוצה שולחן, פירושו, שבעולם שלי, אין שולחן. בעולם שמועדף על האין שולחן. אוקיי? אוקיי. נגיד, אני רוצה שיהיה פה, שהמזגן יהיה דולק, פירושו, בעולם שלי יש מזגן דולק. מה אתה מדבר על העולם שלך לעולם? לא, עולם פנימי, בעולם חיצוני. יש התנגשות בין שתי עולמות, יש את העולם שאתה כרגע, ויש את העולם שאתה רוצה שאתה מדמיין. למה אתה פשוט לא יכול פשוט להגיד בין הדמיון לבין המציאות? לצורך העניין החיצוני. זה דמיון, מי החליט מה הדמיון, מי החליט מהמציאות מה הדמיון. אולי זאת המציאות, אני רק מדמיין, יש אנשים נגיד פרנואידים,
שאין. הוא אומר, אני לא רוצה שיפרצו לי, ולא פורצים לו באמת, אבל בעולם שלו הוא מדמיין שיש פריצה בבית, אבל אין. הבנת? זה לא בהכרח שהרצון הוא הפרנואיד. אני אגיד לך מה אני חושב על מה שאתה אומר עכשיו. מה שאתה אומר עכשיו, אתה אומר, אתה לא עושה. אוקיי. תסביר לי את ההתנגדויות. אתה גם מחייב את העולם הזה מול העולם הפנימי. זה מה שגרה לי, אני רוצה להגיד לך. כן, כן, לא, אחר כך. לא מעניין. קודם כל תסביר, קודם כל תבין איך זה עובד. פה יש, ואין, ו... או שיש, או שאין, או שאתה לא יודע. או שאני לא יודע. או שיש. או שאין, או שאני לא יודע גם. או שיש, זה הכל. עכשיו, אם יש קמח הזה... פלוס. יש רצון שיהיה קמח הזה, אז זה טוב. שיהיה יש קמח הזה. זה טוב. יפה. אז יש טוב. יש טוב. אם יש כאב בחזה פלוס יש רצון של אין כאב בחזה נכון, אז? אז זה רע נכון, אם יש כאב בחזה פלוס יש רצון לא יודע אם רוצה או לא אם יש או אין רצון בכאב בחזה נכון אז זה לא אכפת לא? לא יודע אז אתה לא יודע, עכשיו אתה לא יודע לא יודע, לא אכפת לי לא אכפת לי, זה עמדה לא יודע, זה לא יודע. לא יודע, זה יותר רחוק? לא אכפת לי, זה אני יודע ש... אני יודע שזה לא משנה. אני יודע, זה לא אכפת לי, לסוף של ביטוי שלא יודע. זה שונה, אפשר להגיד, זה שונה, שונה. כמו הצריך ואמור. יש, אני יודע ש... לא, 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 לא. יש, אני יודע שזה לא משנה, ויש, אני לא יודע אם זה משנה. שניים שונים. יש, אני יודע שזה לא משנה אם יש כאב וחזה או אין, ויש, אני לא יודע אם יש או אין. טוב, תמשיך. אופציה נוספת ש... אין כאב בחזה. פלוס? יש רצון ש... אין כאב בחזה. אז זה טוב. נכון. אין כאב בחזה. ויש רצון שיש כאב בחזה. זה רע. נכון. אין כאב בחזה. יש רצון של... לא יודע אם רוצה או לא רוצה כאב בחזה. אל תגיד יש רצון. תגיד, לא יודע אם יש שם. לא יודע. יש אופציה בסדר. אז מה אתה מרגיש? לא יודע. איפה, עכשיו מה האופציה השלישית? של פה אני לא יודע אם יש כאב בחזה או אין כאב בחזה. איפה ו? פה רצון של... שיהיה. שיהיה כאב בחזה. אז? חצי רע. חצי רע? כן. ספק רע. אתה לי שלוש אופציות, אחרי סיבה זאת לא קיים. לא, זה אוקיי. אתה לי שלוש אופציות. אז? אז לא יודע, לא יודע. אוקיי. ופה אין רצון... פה. פה אני לא יודע מה יש לי. נכון. האם יש לי, לא מה יש לי. אני לא יודע האם יש לי. לא יודע בכלל, אין לי התעסקות בכלל בנושא הזה. לא, אני לא יודע אם יש לי או אין לי התקף לב. יש לי התקף לב. אוקיי, ופה אני... יש רצון של... אין התקף לב, אין כאב בחזה. שווה? שווה, אדם כאילו לא יודע. נכון. ויש פה... פה. פה אני לא יודע אם יש או אין. ופה? אני לא יודע אם יש או אין רצון לגבי הדבר הזה. נכון. שווה גם כאילו לא יודע. יפה. הבנת? לא. עכשיו בוא תשים לב להבדל. אם פה אתה לא יודע אם יש או אין, ופה אתה לא יודע אם אתה רוצה או לא רוצה, האוטפוט הוא לא יודע אם טוב או רע, הרבה יותר מאשר אם אתה לא יודע אם יש או אין, ואתה יודע שאתה רוצה שיהיה. זה לא בדיוק אותו לא יודע, זה בין הלא יודע לבין ה... אוקיי. עוד פעם, אם אתה לא יודע אם יש או אין. פרקטית, איך אני הופך את זה עכשיו לדבר פרקטית? קודם כל תבין, קודם כל תבין במה זה תלוי. הבנתי. יפה, עכשיו מה אתה אומר? אני אחזור על זה, הבנתי על זה. ככל שרמת הקונפליקט גדולה יותר, ככה יש יותר רע. אם אני יודע שיש ואני יודע שאין, אתה זוכר מה דיברנו בפעם הקודמת? דיברנו על משהו, נכון? כן. מה אמרתי לך? הכל תלוי בעוצמות של הידיעה. אם אתה יודע שככה, ואתה יודע שככה, אם זה ניגוד. כן. זוכר? תלוי ברמת הידיעה. בין המחויב לאפשרי שה...
ככל שה... אם אתה יודע שמשהו מסוים הוא 100% אסור שיקרה, ו-100% שהוא יקרה, אז זה ממש 100% שירה. נכון. אם אתה יודע 100% שיש, ואתה יודע 100% שאתה רוצה שלא יהיה, אז 100% רע. וזה גם כן ידיע, מה שאתה אומר, שנניח אני יודע שאני לא יודע, זה לא... זה ממש אתה יודע שאתה לא יודע. טוב. שאני עכשיו יש פה אוטפוט שלא יודע. רגע, חכה. אני עכשיו מנסה להסביר משהו אחר, אני מנסה להסביר עכשיו את העוצמות. אם אתה יודע, אני אשאל אותך, כמה אתה יודע שיש לך כאבים בחזה? תגיד לי 70%. כמה אתה יודע שאתה לא רוצה כאבים בחזה? 100%. כמה אתה סובל? 70 כפול 100. אוקיי? כן. אם אני אשאל אותך, כמה אתה יודע שיש לך כאבים בחזה? 20%. כמה אתה יודע שאתה לא רוצה כאבים בחזה? 80%. 20 כפול 80. אוקיי. אם אני אגיד לך, כמה אתה יודע שיש כאבים בחזה? 90. כמה אתה יודע שאתה לא רוצה כאבים בחזה? וואלה, לא יודע. זה כפול... כפול מה? תלוי, נגיד שזה 50-50. אני רואה אותי עכשיו, אני מקבל התקף לב. אה? תיישב ליד המחשב, ומתחיל לחשב באחוזים, מה אני רוצה אותך? זה סימן טוב, זה... אה? זה טוב. בסוף אתה רגיל, פשוט... שאתה מחשב אחוזים, אתה שומע, אתה חשב. לא, לא, אחוזים, אני מנסה להסביר את זה. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה, שעכשיו שמתי לב, שכשאתה מתחיל לחשב את כמות הכאב שלך, אתה מתחיל לערער את העוצמה שלו. כן, אבל הוא לא אמר להתחיל לחשב, הוא אמר באופן טבעי זה... או להגדיל, או גם להגדיל וגם להחליש. תמיד אינסטינקטיבית, כשאתה מדבר, תזכור שזה או ככה, או הפוך, או אמצע. אלא אם כן זה דבר והיפוכו, כי אתה לקחת שני דברים שהם לא מחויבים. אתה אמרת, כשאתה בודק כמה אחוז זה מחליש, מה היפוך? מחזק, מה היפוך? גם מחזק, גם מחליש. אז מה שאתה עושה זה לא משנה בכלל? לא, רק תדע את זה. הבנתי. אז אוקיי, אז איך אני אדע, לפי מה שאתה אומר, מה שאני אעשה זה לא משנה בכלל. אם היית מבין את זה, אז זה מצבך היה טוב. לא, אבל אני אומר שבאופן טבעי, ברגע שאתה מגיע להבנה בסיסית, מה שאתה מדבר איתי עכשיו, אתה מדבר על ההבנה בסיסית ש... קודם כל תבין במה תלוי אם אתה מרגיש טוב. לא, כי נניח, הבנתי, אבל כי נניח במקרה הראשון... לא, אני לא מבין, כאילו, זה, אתה מתחיל קם בבוקר, קודם כל תבין מי יחליט, ואתה מרגיש טוב, אבל קודם כל תדעת, כאילו זה בסיס, זה דברים בסיסיים. כן, מה זה בסיס? זה... אתה קם בבוקר, אתה הולך לעבוד, אתה לפחות תדע, מי מחליט אם זה טוב. קהל רב של אנשים עובדים באמצע עבוד, תקועים, הם לא יודעים מה זה, את הרגל ימין, הרגל שמאל. הם כל מה עושים חישובים של אחוזים, הם כדאי... לא, כי הם חושבים שהם צריכים לעשות חישובים. אוקיי. כי הם חושבים שזה יהיה יותר טוב. אז אתה רואה, אז גם התיאוריה הזאת היא... איזה תיאוריה? מה שאתה אמרת... אני לא נתתי שום תיאוריה, אני רק הסברתי את המצב. נכון, ההסבר הזה, אם אני לוקח אותו, ואני מוסיף אותו לידיעה שכן צריך או לא צריך... רגע, עכשיו בוא נראה איך זה מסתדר. אז הוא יכול להיות עכשיו, בוא נראה איך זה מסתדר. בחזקת 9, כפול 27. בוא נראה איך זה מסתדר, בוא נראה איך זה מסתדר. אתה מבין למה אני מנסה להגיד? אני מבין. אני יודע שאתה מבין. אני מבין שסיבכת משהו. אני לא סיבכתי. לא משנה, מה שאתה אתה בכל כל פרמטר אפשר להכפיל ולהכפיל, ואם זה רוצה, זה רוצה. לא, עצם עצמו, מה שאתה ראית לי עכשיו, מה שהסברת לי עכשיו, עצם הדבר הזה, אני יכול להשתמש בו, בתור עוד פרמטר לשתיים האחרים. נכון. תלוי כמה טוב, כמה רע, כמה רוצה, כמה לא רוצה, כמה יודע, איך יודע, למה יודע. איך הופך את זה לפקטי? אז הנה, קודם כל זה תבין את החוקים. עכשיו בוא נחזור למה שאתה אמרת. אתה אמרת שאם אני יודע שיש כאב בחזה, ואני יודע ש... צריך להיות כאב, אני רוצה להיות כאב בחזה. אז זה טוב. שיש כאב בחזה, אני רוצה שיהיה כאב. לא, אתה התחלת מאם אני יודע שיש, ואני רוצה שלא יהיה. אני אומר, צריך לא להיות. אוקיי. אז את מי אתה שאלת? אתה אמרת, לא, אם אתה אומר שיש, ואתה אומר שצריך שיהיה אין, אז צריך שיהיה אין הוא שקר. נכון? עוד פעם. אתה אמרת. אני יודע שיש כאב בחזה. כן. ואני יודע שצריך שיהיה אין כאב בחזה. כן. שווה, סבל, נכון? כן. ואתה אמרת שתדע לך שאם יש כאב בחזה, אתה חושב שצריך שיהיה אין כאב בחזה,
מחשבה שאומרת שצריך שיהיה אין כלב החזה היא שקר. זה מה שאמרת. התוכן שלה הוא שקר. כן, המחשבה שאומרת... המחשבה היא לא שקר, התוכן שלה הוא שקר. כן, בסדר, בסדר, נו, ברור. אוקיי, כן, ברור. לא, זה יש לבין קטן. בסדר. המחשבה עצמה קיימת בתור... איך אתה קורא לזה? המחשבה לא משנה, נו, הבנו. התוכן של המחשבה שאומרת ש... והתוכן הוא לא עובדה, גם התוכן הוא עובדה, אבל נניח, נו, בסדר. התוכן שאומר שצריך שיהיה אין כאב בחזה הוא... שקר. מה שני היפוכים אפשריים? שהוא אמת וזה אולי. ושהוא אולי הוא אמת, הוא לא שקר. כן. נכון, עכשיו בוא נבדוק. אם אתה אומר שהמחשבה שאומרת שצריך שיהיה אין כאב בחזה היא שקר, אתה שאלת חלק מהמציאות. כן. יש מציאות שאומרת, אני יודע שיש לי... כן. יש מציאות שאומרת, אני יודע שצריך שלא יהיה כאב. עכשיו אתה אומר, המחשבה שאומרת צריך שלא יהיה כאב ושקר. אז למי זה נתן לגיטימציה לזה? למי זה שואל את הלגיטימציה לזה? כשיש לנו שני אנשים רבים, ואתה אומר, זה שקר, סליחה, זה שקר, נתת יותר לגיטימציה לכאב, נתת פחות לגיטימציה למחשבה. יכולתי להגיד לך הפוך, יכולתי להגיד לך תקשיב. המחשבה שאומרת, אם אתה חושב שמשהו צריך להיות ואתה רואה אחרת, סימן שמה שאתה רואה זה לא נכון. אתה תגיד בדיוק הפוך. שמעת? בדיוק הפוך. המחשבה שאומרת צריך, לא צריך, אמור, לא אמור, היא אמת. רק אמת. ואם אתה רואה אחרת, תדע לך שאתה לא רואה טוב. היא אמר שאתה רואה איזה שקר. לדוגמה, אם יש לך כאב בחזה, יש לך מחשבה שאומרת שצריך לא להיות כאב בחזה? מחשבה שאומרת שיש היא שקר. מחשבה שאומרת שצריך לא להיות, היא אמת. מה הבנת? אני אסביר, מה הבנת בכל זאת? מה כן הבנת? אני הבנתי שאתה שם את עצמך באמצע. אתה נמצא באמצע. יש לי מחשבה שאומרת לי יש כאב בחזה. יש מחשבה שאומרת, מבחינתי צריך שלא יהיה כאב בחזה. אתה אומר, המחשבה שאומרת צריך שלא יהיה היא לא אמת. למי נתת זכות קיום? לכאב. למי נתת זכות קיום? למחשבה שאומרת שצריך שלא יהיה. נכון? אני מנסה לחשוב אם זה ככה. קם בבוקר, יודע שיש כאב בחזה, ולא יודע אם אתה רוצה או לא רוצה, אין שאלה. קם בבוקר יש כאב בחזה, ובאותו רגע עולה גם מחשבה שלא צריך להיות כאב בחזה. עוד פעם, עוד פעם. קם בבוקר יש כאב בחזה, ובאותו רגע עולה מחשבה שלא צריך להיות כאב בחזה. יפה. עלו שניהם ביחד. כן, יפה. אתה אומר, המחשבה שאומרת לא צריך להיות כאב בחזה היא שקר. היא שקר. למי נתת לגיטימציית קיום? לכאב. כי המחשבה לא נותנת לגיטימציה לכאב, נכון? נכון. אז אם אתה עובד את המחשבה, למי נתת זכות קיום? לכאב. יפה. למי לא נתת זכות קיום? למחשבה. יפה. עכשיו מה הפוך? אפשר לעשות הפוך. כן. את מי להרוג? לכאב. למי נתת זכות קיום? רק למחשבה. איך עושים? מה אומרים? הפוך. כן. אם אתה קם בבוקר. כן. יש לך כאב בחזה. כן. יש לך מחשבה שאומרת שלא צריך כאב בחזה. כן. תדע לך שהמחשבה שאומרת שלא צריך להיות כאב בחזה היא אמת. המחשבה שאומרת שיש כאב בחזה היא שקר. אוקיי. בדיוק הפוך. אוקיי. אז את מי הרגנו? את מי הרגנו? את הכאב בחזה. משחקת אותי. למי נתנו לגיטימציה? אני רוצה לראות את עצמי כאן עם כאב בחזה, ועולה לי מחשבה שלא צריך להיות בחזה, ואני אומר, כן צריכה להיות המחשבה הזאת. עוד פעם. אני עכשיו עומד בסיטואציה שיש לי כאב בחזה. מה שהוא לא יודע, שמה שהוא אמר לי עכשיו, אני תכף אצלו להפוך על מה שהוא אמר. אני הולך למה שאתה אמר, אתה יכול לעשות את זה להפוך מיליון פעם. לא, אתה לא סבב שזה גם נכון לכיוון ההפוך. אני חוזר על מה שאתה אמר. כן. אני קמתי עכשיו, יש לי כאב בחזה, ויש לי מחשבה שאומרת שלא צריך להיות לי כאב בחזה. נכון. אני מוכן לקבל את המחשבה שאומרת שלא צריך להיות לי כאב בחזה. נכון. והמחשבה שאומרת שיש, היא שקר. והמחשבה שאומרת שיש, היא שקר. תגיד לא נכון, אין לי כאב. כן. אני אגיד נכון, אין לי כאב. נכון.
האם זה מעלים את הכאב בחזה? אם אתה מקבל את זה שזה שקר, זה מעלים? אני אשאל אותך הפוך. אני רוצה לראות שמישהו יש לו כאב בחזה, שיש לו מחשבה שאומרת שהוא לא רוצה כאב בחזה, ושהוא אומר, אתה יודע, זה שאני לא רוצה כאב בחזה זה שקר. האם זה מעלים לו את זה שהוא לא רוצה כאב בחזה? אותו דבר. אם יש לך כאב בחזה, ואתה יודע שאתה לא רוצה כאב בחזה, אתה אומר, זה שאני לא רוצה כאב בחזה זה שקר. זה מעלים את זה שאתה לא רוצה כאב בחזה? גם לא. נכון? בוא נשנה שנייה, טיפת המילה. הלילה קמת, הלילה... לא אמור להיות כאב בחזה, לא אמור להיות כאב. לא אמור, ואתה אומר, זה שקר. כן. אתה באמת מתחיל לחשוב שזה כן אמור להיות, כי אם יש, אז כנראה שאמור להיות. כן. באמת? כן. אוקיי, אז תתחיל לתרגל הפוך. אם יש כאב בחזה, ואתה חושב שלא אמור להיות, אז תגיד, אז כנראה שיש, ואני רק מדמיין ש... תראה, כנראה שאין לי כאב בחזה, רק מדמיין שיש לי כאב בחזה. אני לא רואה את זה בצורה פרקטית. למה לא? אני אסביר לך למה אתה לא רואה את זה בצורה פרקטית. אוקיי. כי אתה תופס שהמציאות היא יותר ממשית מהרצון. כן, זה שאמרתי שהוא חייב... אתה תופס שכאב בחזה זה מחויב. אוקיי. מי רוצה את הדוגמה? נגיד שבא בן אדם לרופא. כן. ואומר לרופא, דוקטור, יש לי כאב בחזה. כן. והרופא לוקח, בודק אותו. אמרו לו, אתה בריא. עכשיו, הוא יצא מהדוקטור. יצא מהדוקטור, הוא סובל. אבל מה אתה סובל? אבל אני סובל מכאבים בחזה. אבל הדוקטור אמר שאין לך כאבים בחזה. אז מה אני אגיד לו? תקשיב. המחשבה שאומרת לך שלא אמור להיות כאבים בחזה תשלול אותה, או אני אגיד לו, תקשיב, המחשבה שאומרת שיש לך כאבים בחזה תשלול אותה. תפנת מה אתה עכשיו? בן אדם הולך... בא אליי, אמר, תקשיב, רודפים אחריי, להרוג אותי. כן. איפה? לא יודע, רודפים אחריי. עכשיו, הוא יודע שרודפים אחריו, והוא יודע שהוא לא רוצה שירדפו אחריו. אז מה, הוא צריך לשלול את זה שירדפו אחריו? הוא יכול לשלול את מה שהוא יודע. אתה מבין? אבל זה, מבחינתו, יותר מחויב. רגע, אתה עצור, הכל בעיקרון, זה שמישהו יודע משהו, והוא יודע שזה לא אמור להיות, זה לא בהכרח שמה שהוא יודע שקורה זה יותר אמת מה שהוא יודע שלא אמור להיות. נכון. בן אדם אומר, אני יודע שאבא שלי רוצה להרוג אותי. ואני יודע שאבא שלי לא אמור להרוג אותי. אז אני לא אגיד לו, תקשיב. אני אגיד לו, אם אבא שלך הרוג אותך, אני אבדוק. אני אגיד לו, תקשיב. לפי מה שאתה אומר, תקשיב. זה שאבא שלך רוצה להרוג אותך זה אמת. זה שאתה אומר שהוא לא אמור להרוג אותך, זה שקר. לא, הפוך. זה שאתה אומר שהוא לא אמור להרוג אותך זה אמת. זה שאתה חושב שאמור להרוג אותך זה שקר. לא בהכרח שמה שאתה חושב הוא יותר אמת ממה שאתה חושב שזה אמור להיות. בוא נראה את זה, אתה רואה דוגמה. הנה, נתן לך עכשיו דוגמה. ככה דוגמה שזה כן אין בהכרח. מה אמרתי? אבל מה אני אמרתי? לא בהכרח. ומה אמרת? שזה כן בהכרח. כן. אתה לא יכול לתת לי דוגמה שזה בהכרח. נתן לך דוגמה שזה לא מחויב. אבל תן לך דוגמה שזה כן מחויב. לא, תן לי דוגמה שזה ככה. אתה לא תתן לי דוגמה שמחויב שזה ככה. אני רוצה להראות לך שכשיש מחשבה שאומרת שהמציאות היא X ושהיא אמורה להיות Y, המחשבה שאומרת שהמציאות היא X היא לא בהכרח יותר אמיתית מהמחשבה שאומרת שהמציאות אמורה להיות אחרת. לפעמים המציאות היא באמת כמו מה שאתה חושב שהיא אמורה להיות, רק שאתה מדמיין שהיא אחרת. לזה אני מסכים. לפעמים המציאות היא מה שאתה חושב שאמור להיות, והדמיון הוא מה שאתה חושב שקורה. הבנת? כן. מה הבנת? שיכול להיות שאני מדמיין גם את הכאב בחזה? לא, אני רק אצליח כדוגמה. לא, זו דוגמה, שיכול להיות שאני מדמיין את הכאב בחזה, ואני מתנגד אפילו לדמיון שלי. שיש לי מחשבה שזה הכל דמיון, וזה מתנגד לך... כמו בן אדם שאומר, אני מרגיש שאני חולה כשיש לי רגל. נכון? אלה שרוצים שישו להם ניתוח שהם לא בריאים. אמרו לו, אבל אתה בריא, אין לך בעיה, לא, אני לא בריא. מה הוא עושה? הוא אומר, תראה, אני לא בריא, ואני חושב שאני אמור להיות בריא, ולכן אני רוצה להיות בלי רגל. מה האמת ומה השקר? אני אמור להיות בריא זה אמת. כן. ואני לא בריא, זה השקר. אז בוא ניקח דוגמה אחרת, בסדר? אוקיי.
אתמול הייתי במסעדה, ואני חושב שלא הייתי צריך להיות לנו במסעדה. שלא הייתה? לא הייתי צריך כמסעדה. אוקיי. אתמול. אוקיי. וזה כל היום מציק לי שהלכתי במסעדה, בסוף אני אומר לעצמי, מה היה במציאות? אם לא הייתה מחשבה שאני לא הייתי אמור להיות במסעדה, אתמול, בכלל לא מעניין אותי. אתה מטעה את עצמך. אוקיי, אז תגיד לי. אם לא היה לך את המחשבה שאומרת שלא היית צריך להיות, או שלא הלך את המחשבה שאומרת שהיית, לא הייתה לך בעיה. זאת אומרת שהבעיה שלי היא במחשבה. לא, אבל לא רק במחשבה שאומרת שלא הייתה צריך להיות, גם במחשבה שאומרת שהיית. אם הייתה לך את המחשבה שאומרת לא צריך להיות במסעדה, ולא הייתה לך את המחשבה שאומרת הייתי במסעדה, גם לא הייתה בעיה. כאילו הקודמת. אז אתה לוקח את הייתי במסעדה, כאילו שזה גם מחשבה. אז מה? כאילו אתה שם את המחשבה בצד הזה, את הייתי במסעדה? שמעת זה מחשבה, לא? אתה לא חושב, יש שם מחשבה. מי אמר לך שהמחשבה שאומרת צריך להיות? יש שם מחשבה, נכון? יש שם מחשבה. מה זה רוצה? אני אומר, אני רוצה X. תן דוגמה, אני נגיד רוצה שלא יהיה לי התקף לב, נניח. כן. זאת אומרת שיש לך, זאת אומרת שיש שני עולמות, את העולם שלנו. כן. ואת העולם, לא שלנו, את העולם של מה שאתה חושב שקורה, ואת העולם של מה שאתה חושב שצריך לקרות. העולם המצוי, העולם המצוי. תראה, נכון. תקשיב. בן אדם אחר, נגיד אחר, נגיד יש את העולם שקורה, ואת העולם שאתה חושב שצריך לקרות. אני אומר אחרת. יש את העולם שאתה חושב שקורה, כן. ויש את העולם שאתה חושב שצריך לקרות. נכון, ושניהם עולמות שאתה חושב, אתה לא הוכיח את זה. בסדר, אוקיי, אז שניהם זה מחשבה. אז אני חושב שהייתי במסעדה, ואני חושב שלא הייתי צריך להיות במסעדה. אני חושב שעכשיו אני במסעדה, ואני חושב שעכשיו אני לא צריך להיות במסעדה. תקשיב, יש כלום. הכלום הזה יש אינסוף אופציות. אוקיי? כלום? בכלום יש אינסוף אופציות, אוקיי? אוקיי. אחת האופציות אומרת שאתה במסעדה, אחת האופציות אומרת שאתה לא במסעדה. זה הבנת? תחזור אחורה לפני טריליון שנה. הבנתי, אני הבנתי. עשו שני עולמות, אחד אתה במסעדה, אחד אתה לא במסעדה. עכשיו, יש מתוכך מלחמת העולמות. כאילו כל מחשבה... הרצון בא מתוך העולם ש... כל מחשבה מבחינתך זה עולם? זה אופציה, כן, זה עולם. זה אופציה. תחזור לפוטנציאל. כן, אני רוצה לדעת. יש בתוכך הרצון מזדהה עם העולם של אני לא במסעדה. התיאור של המציאות מזדהה עם העולם של אני במסעדה. הם רבים ביניהם, מי האמת? האם אני במסעדה או לא במסעדה? הוא אומר, לא, אתה צריך להיות שם. הוא אומר, אתה צריך להיות שם. השאלה אם הם רבים ביניהם. הם לא רבים ביניהם. אתה רבית, אתה גורם להם לריב. אתה הדבק, אתה מדביק אותם. מכניסים שני פוחים לתוך אותו מקום, אז זה כאב ראש. אז מה, כאילו אני עכשיו משאר, ויש שני מחשבות, ואני רואה את שני המחשבות, נכון? כן. עכשיו אני משאר בשני המחשבות. מחשבה אומרת הבית נשרף, מחשבה אומרת הבית צריך לא להיות, צריך להיות שלם. עכשיו אני מסתכל עליהם כאילו בלי מילים בכלל, אין לי מילים, כי המחשבות הם מאוד טובים בעצמם. אל תקנה, אל תוסיף מה שלא עולה. אי מילים, אולי אי מילים. למה לך להכניס עכשיו את הנושא הזה? תלך על העיקרון. אני רוצה לראות, אני רוצה לצייר לעצמי. אוקיי, אוקיי, צייר, צייר. כן, אתה פה, פה, אני ציירתי אותך, אתה פה. אני פה. בחוץ, אתה, מי אתה? אלוהים. אני אלוהים. בחוץ. אלוהים. לפני בריאת העולם. כתב הדמיון יפה? נו. משהו יפה, כתב עלי בראש. יש כמו בורד. בוט, עיגול של בוט, נניח, אין סוף אופציות. ועכשיו כרגע העולם נמצאת את הפוקוס שלך על העולם הזה. אבל מה, יש לך את כל הבוט כאופציות והן נמצאות, וכרגע אתה חווה את זה יותר כממשי. זה כאילו, לא, עושה... עכשיו, דרך אגב, כשאתה... יש לי שאלה. אני רק רוצה להגיד לך משהו, כשאתה קם מהכיסא והולך, בוא נגיד שאתה עושה ככה, מה בעצם קורה? זה גם מלחמת עולמות. כי יש עולם שבו היד שלי פה, ויש עולם שבו היד שלי פה. עכשיו היד שלי פה, אבל יש בטוחי מחשבה שאומרת, תקשיב, העולם הזה הוא לא טוב, אתה צריך שהיד הזאת תהיה פה. כל פעולה שאתה עושה נובעת מזה שאתה חושב שצריך להיות משהו אחר. נכון. ראית? כן. מה ראית? שאני
שכל תנועה... כל תנועה שאתה כאן לאכול, למה? כי אתה מדמיין את עצמך זווה, מדמיין את עצמך רעב, ואתה אומר, לא, אז זה המחשבה שאומרת רעב היא לא טובה. אני צריך ללכת למחשבה שאומרת צמא, ואז אתה עושה פעולות לעבור מעולם לעולם. אבל זה מצד השכל. אני בא להראות לו שהמחשבה שאומרת, אמור, לא אמור, צריך, לא רוצה, לא צריך, היא שקר, אם אתה תצמד לזה, אתה לא תחיה. כי למה לקום בבוקר לאכול? אני רעב, משהו, אני צריך להיות רעב? לא, אני צריך להיות צמא, לא, אני צריך להיות רעב. אז מה החוכמה לא יגיד לך? הוא יגיד לך, לא. אם אתה רעב, סימן שאתה צריך להיות רעב, ואם אתה חושב שאתה צריך להיות שבע, סימן שאתה צריך לחשוב שאתה צריך להיות שבע וללכת לאכול. אז תגיד לו בדבר, זה כל דבר. זה לא מילה, אתה, הנקודת מבט שלך שאתה רואה, הכל כמחשבות? יש אין סוף אופציות. הכל כמחשבות? כן. זאת אומרת, גם כשאתה יושב פה עכשיו איתנו, אתה רואה, אתה מבין שזה רואה מחשבות? לא רק זה שאני יושב איתך, לא רק זה שאני יושב איתך זה מחשבות, גם זה שאני חושב שאני יושב פה זה מחשבות. למרות שאני הסברתי לך את זה כמה פעמים, שאתה אמרת לי, אני חושב שהתינוק מבין. אמרתי לך, גם זה שאתה רואה את התינוק זה מחשבה. אתה זוכר? אני עם התינוק. אנחנו רגע תעצור, אנחנו דיברנו עם התינוק מבין. לא רוצה לעצור. דיברנו על התינוק, ואז אמרת לי, אתה רק חושב שהוא מבין או לא מבין. נכון. אמרתי לך, אבל גם זה שיש תינוק זה רק אתה חושב. גם זה שאתה הנה תינוק, אתה רק חושב שיש תינוק. נכון. בסדר, זה כל זה מחשבות. גם שאתה חושב שאתה פה זה מחשבה. בסדר, אז אני רוצה להבין שאני עכשיו נניח רוצה לתרגל את הדרך של אליעד, בסדר? לא אמרו את זה, אמרו לנסות להבין. המקום שאני אגיע אליו, זה מקום שאני אהיה מודע לכך שכל מה שקורה זה כל מחשבות. ולא מה? זה לא ממשי, זה הכל אפשרויות. עכשיו, זה אומר שלא הבנת אותי. כי בסוף אין הבדל בין ממשי למחשבה. כי גם להגיד זה ממשי, גם זה מחשבה. וגם להגיד מחשבה זה ממשי. בעולם שלך אין ממשי, יש לך ממשי. יש. מה ממשי? אם בעולם שלי... המחשבה היא ממשית? אתה שואל, אתה אמרת לאיפה מגיעים בעולם שלי, נכון? כן. אמרת, בעולם שלי אין דבר כזה ממשי. אם בעולם שלי אין דבר כזה ממשי, גם אין דבר כזה מחשבה. יש באתר מאמר... יש באתר מאמר שנקרא למשש מחשבות. תקרא אותו. הבנתי את זה. הבנת? אתה יכול להגיד, אני ממשש. את הכיסא, ואני חושב שיש פיל. אולי הפוך, אולי אני חושב שאני ממשש את הכיסא, ואני חושב שאני לא ממשש את הפיל. זה שווה, זה שווה, זה אותו דבר. רגש, תחושה, דמיון, מחשבה, רצון, לפני, אחרי, זה היה אותו דבר. הוא היית אומר לו, משה, היית אומר לו, בנן, אמר לך, כן. רק מה? לאורך כל הסקאלה, לא רק איזה, כשאתה הפרדת, אמרת, זה מציאות, זה מחשבה, אז כבר אמרת שזה לא אחד. מה שאתה רוצה, אתה רוצה תקרא לכל מחשבה, תקרא לכל ממשי, תקרא מה שאתה רוצה. אתה רוצה להפריד ביניהם, תגיד זה מחשבה, זה ממשי, אבל תדע שאין הבדל. גם אני שמשובה אליי, אני לא תקשיב, זה אמת. אתה דבר לאט, עכשיו אתה רוצה שאני נתפס, אתה לא רוצה, אני מנסה לתפוס תמיד לי נתפס. זאת אומרת, זה... תעשה טובה אל שקר, אל תגיד בלתי נתפס, הוא נתפס. אנחנו עוד לא דיברנו על דברים לא הגיוניים. אם זה מחשבה, לנסות למשש את המחשבה, מצד אחד אתה יכול למשש את המחשבה. מה זה למשש את המחשבה? אתה לא, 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 אתה לא ממשש את המחשבה. אני לא רואה בכיסא עכשיו. לא, אתה לא ממשש את המחשבה, אתה ממשש עם מחשבה. אתה ממשש באמצעות המחשבה. המחשבה שלך ממששת את הכיסא. אתה מדמיין כיסא, ואתה מדמיין שאתה נוגע בו. אני מדמיין יד? כן, כן. אתה מדמיין את הכיסא, ואתה מדמיין שאתה נוגע בו. מדמיין שאתה נוגע בו, אני מדמיין את התחושה. כן. נכון, הכל זה במחשבה. הכל זה במחשבה. נכון. ואיפה אני נמצא? איפה אתה חושב שאתה נמצא? מכאן אני רואה שאני לא עושה כלום בעצם. מה? אני לא עושה כלום. אתה מחשבה גם? מה, יצאת לפנסיה? לא, זה כאילו סוג של משחק. וואלה? זה מה שזה... מה קשור משחק? תקשיב, אם אתה אומר משחק, זה מה שאתה חושב שיש ממשי. יש משהו ממשי? יש משהו שהוא לא משחק? אין לי תשובה על זה.
יש סרט שנקרא שיקגו, מכיר? לא. סרט. אני לא, אני לא רואה. מחזמר. פסטיבל כזה. כן, בכל מקרה. מיוזיקה. מנסים להוציא את רוקסי להורג. באשמת רצח. אז היא אומרת לעורך הדין שלו, תקשיבי, תקשיב, אני מפחדת. יכול להיות שיגזרו לה גזר דין מוות. אבל מה את מפחדת? כל מה שקורה פה זה רק משחק. זה לא באמת, אנחנו נזפה אותך, אל תגיד, אנחנו חושבים את הדאווין. הם יגידו ככה, אני אגיד ככה, נעשה ככה, זה משחררו אותה, זה רק משחק, מה את לחוצה? היא בנרבים, הולכים הוציא אותה להורג, מה את לך, זה משחק. להראות שמשחק זה גם כן שוב סוג של... מצד שני, כדי לשחק, אתה צריך לחשוב שזה אמיתי, כי אם אתה תגיד זה משחק, אז לא, אני חושב משחק. כן, בסדר. זה כמו... טוב, טוב, תקשיב, מההתחלה. אתה אמרת, אמור, לא אמור, צריך, לא צריך, זה שקר. נכון. מה בעצם אמרת? שהמחשבה הזאת היא לא מקבל אותה. ואם היית מזדהה עם זה, לא היית הולך לאכול בבוקר. אתה מבין את זה? לא. מה? לא. למה אתה הולך לאכול בבוקר? אתה אוכל לפעמים. המחשבה הזאת, אתה חושב שהיא הגורם לזה שאני נמצא בתנועה? המחשבה שאומרת שצריך, לא צריך, רוצה, לא רוצה, ושאתה חושב שהיא אמת, היא זו שדוחפת אותך מ-X ל-Y. אם תחיה רק את הרגע הזה, לא תעשה כלום. כדי לשנות, אתה צריך להזדהות עם עולם אחר, עם משהו שלא קיים. זה הדילוג בין העולמות בעצם, לא? כשאתה קם לאכול, נגיד אתה קם לאכול, מה, איך אתה אוכל? יש מחשבה שאומרת, תקשיב, אני צריך להיות במצב שונה מעכשיו, ואתה חושב שהמחשבה שאומרת, אני צריך במצב שונה מעכשיו, היא אמת, ואתה פועל כדי שהיא תקרה. אבל אם כל פעם שם קופץ לך, צריך להיות שונה מעכשיו, היית אומר, עזוב, זה שקר. איך שזה עכשיו זה הכי טוב? אז לא היית עושה כלום. אבל גם המחשבה הזאת יכולה להיות שקר. גם עכשיו. אני אוהב. אני אוהב, זה גם יכול להיות שקר. הכל יכול להיות שקר. אני רק אמרתי שהמודל שהצגת בהתחלה, צריך, לא צריך, אמור, לא אמור, זה שקר. כן. המודל הזה, אם אתה לוקח אותו לסוף, אז אתה גם לא תלך לאכול. כשאתה תגיד, אני צריך לאכול, אני צריך להיות בריא, אני צריך, לא אתה לא צריך. אם אתה רעב, ואתה חושב, אני צריך לאכול, מסקנה, אני צריך לאכול, זה שקר. אז אתה אומר שאתה טוב עם מחשבה אחת, וגם המחשבה השנייה. תמיד. אתה כאילו מחייב יותר אחת. כשאתה אומר, אין שולחן, אתה בעצם אומר, זה לא אין שולחן, זה שולחן. יש אין סוף יקומים. וכולם אתה מודע אליהם תמיד, כי אם לא היית מודע ליקום שאומר אין שולחן, לא היית מבין שיש שולחן. אם לא היית יכול לדמיין שאין, לא היית יכול לדמיין שיש. אתה תמיד מודע לכל היקומים. אתה רק עובר מאחד לשני. אז שלושת האוטפוטים האלה, מה שאתה דיברת עליהם קודם, אין רע וטוב אף אחד בשלושה האלה. אין רע וטוב בכל אחד מהשלושה האוטפוטים האלה. מה זאת אומרת? נניח אתה אמר לי פה שיש שלוש אפשרויות, פה שלוש אפשרויות, ופה יש שלוש אפשרויות. שיוצא טוב, זה קצת שונה, זה קצת שונה, זה לא שלוש אפשרויות, זה סקאלה שפה יש מחויב. פה יש מחויב, תראה, זה עובד כאלה, יש לנו יש ואין. עכשיו מחויב שיש, מחויב שאין. ובאמצע את כל השאר, פה מחויב שיש, פה מחויב שאין. ובאמצע זה כמה אתה חושב שיש, כמה אתה חושב שאין. כמה אתה חושב שיש ואין בו זמנית, כמה אתה חושב שאתה לא יודע אם יש ואין. ובצד השני אותו דבר. לא שני, כמה אתה חושב, כמה אתה חושב שמחויב שלא יהיה, כמה אתה חושב שמחויב שיהיה, וכמה אתה חושב שאתה לא יודע, וכמה אתה חושב גם לגן. ובאמצע יש לנו שם הפקוטים. והדבר הזה, ההתחברות שלו יוצא גם הפקוטים רגשיים. כן. עכשיו אני אקח את השם. והפקוטים הרגשיים, גם הם אתה יכול להגיד להכליל אותם כמחשבה או כרצון. גם להגיד אני מרגיש טוב, זה גם כן מחשבה. להרגיש, להגיד. כן. אני יודע שיש לחץ בחזה, אני יודע שאני לא רוצה לחץ בחזה, ואני יודע שאני חושב שזה רע. גם לא אני מרגיש רע, גם כשאני מרגיש רע, גם זה אני חושב שאני מרגיש רע. כל דבר הזה אני חושב. מה שאני הבנתי עכשיו בגדול, בכל מה שאתה אומר, קודם כל להיות מודע של דבר במחשבות, בכלל באופן כללי, מכל הצבעים והבינים, הכל זה מחשבות? לא. אני אדייק אותך. להיות מודע שאין הבדל במחשבה לממשים.
אין הבדל בין מחשבה לממשי, כי ממשי... אין, זה משמעו בכלל, אין איזה משמעו להגיד מחשבה ממשי, זה אותו דבר. לא, כי ממשי... מחשבה זה גם... ממשי זה גם מחשבה. מחשבה וממשי זה אותו דבר, זה אותו דבר. להגיד אני מרגיש, אני רוצה, אני מביא, אני חושב, אני לא זוכר, אני כן זוכר. להגיד יש שולחן, ולהגיד אני זוכר שיש שולחן, זה אותו דבר, זה אותו דבר. עכשיו, בשפה שלנו זה שונה, כי יש היה, ויש אני חושב שהיה, ויש אולי היה. אבל כולם זה אותו בי. אבל אם תסתכל עליו, נכון, יש מחשבה שאומרת 100%, יש מחשבה 90%, יש מחשבה שאומרת 30%, יש נכון, אתה לא אומר. אז אתה הולך למקום שאם אני לוקח נניח את העבודה של ביי ווקי, אתה בכלל אומר, אני בכלל לא מגיע לשם. אני ממש יודע שמדובר במחשבות. לא משנה, אצלך זה דבר בסיסי, אתה אומר שאני מראש מדובר במחשבות. אני שמישהו נכנס, זה מתחילים משם לעבוד. לא, לא אני יודע שזה מחשבה. אני לא מבין מה ההבדל בין מחשבה ללא מחשבה. פה נסים להסביר לך את ההבדל בין מחשבה לבין מציאות. שם, פה? בעבודה של ביי ווקי, נסים להסביר לך את ההבדל בין מחשבה למציאות. ופה נסים להסביר לך שאין הבדל בין מחשבה למציאות. ואתה בא ואומר, וגם עושים את ההיפוך, ואז... גם שיש וגם שיש. אבל אם זה שני מציאות... לא, אתה גם בעבודה של ביי ווקי עושים את ההיפוכים, לא משנה. אבל אתה אומר, אתה הולך יותר רחוק, אתה אומר, גם זה מחשבה וגם זה מחשבה. אני אומר, אתה קרא לך שאין הבדל בין יש לאין, אתה בסוף צריך להיות במצב שאתה גם יודע שיש לחץ בחזה, אתה גם יודע שאין לחץ בחזה, אתה גם יודע שאתה לא יודע אם יש או אין, ואתה גם יודע שגם יש וגם אין, ואתה גם יודע שאתה רוצה, ואתה גם יודע שאתה לא רוצה, ואתה גם יודע שאתה לא יודע. זה שיש הבדל בין יש לאין, אני לקחתי את זה למקום שבלואה בשני מחשבות, בגלל זה אין הבדל ביניהם. לא, אין הבדל פירושו שאני יודע שיש ואני יודע שאין. ואני גם יודע שרק יש או רק אין. ברגע שאני אומר אני יודע, אני מדבר על מחשבה. לא, יודע, זה פנימי יותר. מה זה פנימי יותר? אני הווה את הדבר. אני הווה את הדבר? הוא מרצה עכשיו, הוא מרצה. אה, כאילו ידעתי. הוא מרצה לעשות את זה כאן מדי, אני לא רוצה שזה יהיה. אני הווה את הדבר. זה דבר אמת לכיתה א'. איך אמרת לך את הכיתה א'? אתה כולה מבין מה שאתה אומר, מה אתה עושה? טוב מאוד, נשחרר, נגיד להם ללמד אותם. אה, נו, תקשיב, רבי נחמן אמר, הכל תלוי בדעת. אילו ידעתי ואיתי, ידיעה זה מעל המחשבה. זה משהו שהוא מעל, אני חושב ש... ואני יודע שזה שניים שונים. אני חושב שיש שולחן, ואני יודע שיש שולחן. מה זה אומר יודע? יודע זה על 100%. אילו ידעתי ואיתי, במובן של להיות הדבר. תראה, אתה הסברת פעם קודמת את זה בצורה אחרת. לא משנה, אתה יודע שיש שולחן? כן. אתה יודע שאתה קיים? כן. אתה יודע שאתה קיים כמו שאתה יודע שיש שולחן? אותו עוצמה? לא. יפה. מה אתה יודע? שאני קיים. אתה מבין שיש הבדל בין היודע? העוצמות של היודע. עכשיו, אז תלוי, מה נקודת הייחוס? עכשיו, גם זה שאתה יודע שאתה קיים, מי יודע מה אתה יודע? אבל אם אני הולך טיפה אחורה, זה אומר שזה שאני יודע שאני קיים וזה שאני יודע שיש שולחן, זה שניהם ידיעות. נכון. אז זה שני מחשבות. וגם כשאתה יודע ששתי ידיעות, גם זה ידיעה. אז אתה הולך למקום הזה שאתה יודע שאתה נמצא שם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אני עכשיו הולך לעשות חקירה של מחשבה של סבל, סתם נניח, אז אתה בכלל לא מגיע לשם, אתה נמצא במקום שמראש אתה יש לדבר בכל מחשבות. יש מחשבה שאומרת שיש כאב, יש מחשבה שאומרת שצריך לא להיות, וזה הכל משיב נמשיך. אבל מבחינתך, אילו ידעתי ואיתי, אותך זה כבר לא מעניין, אתה נמצא במקום אחד. נכון. נגיד, נניח, גם ידע. אני אומר, אולי... לא, אני לא... אולי תבין שאתה, זה לא אתה, ואז נגמר הסיפור. אולי, זה יהיה מותר, בגלל של אחרים. מה? זה לא שאמרת יותר לך כמוך? אני רוצה להגיד לכם משהו, תקשיבו. אני רוצה להגיד לכם משהו, תקשיבו. כל פעם אני אישית, בזמנו, הייתי נכנס לחרדות רק מדבר אחד. אם הייתה עוברת לי מחשבה שלא הבנתי למה ההפך שלה נכון כמוה, הייתי חרדה קיומית. כאילו לא, בוא נגיד, שום דבר לא יכול להכניס אותי לחרדה, חוץ מזה שהייתה עוברת לי מחשבה ולא הייתי מבין למה הבנתי. למה רצית להבין את ההפך שלו? אסביר לך. כי ההבנה של ההיפוך, היא הביא אותי לשקט. וואלה, היא הביאה אותי לשקט. אז לא רק את השקט, אבל עשית את השקט. בסדר, נכון. נכון, נכון, לא משקר, נכון. נכון, צודק. אבל מה זה שקט? איך יצאת על עצמך חיסרון בזה? מה זה שקט? לא, זה כאילו כבר תלוי בזה.
כי מקור הכוח שלי הגיע מההבנה של ההיפוכים. אבל מה זה שקר? אתה עובר לי מחשבה שלא הייתי מבין את ההיפוך, הייתי אומר, רגע, מה, רק זה? איך אבל מה עם ההיפוך? הייתי נלחץ. כאילו שאתה עושה את ההיפוך, אז אתה מגיע למצב של אין שאלה, כאילו אתה לא מתעסק עם זה יותר? קשית, לא, אז אתה זורם עם זה. אתה רוצה לצחק, לא רוצה לצחק. לא, שהיה פה שבוע שעבר, היה פה שיחה, אז אמרת שאם יש משהו שיש שאלה לגביו, ואתה מתחיל לחקור אותו עם למה וכו', אז גם אין שאלה וגם אין תשובה, בכלל זה לא מעניין אותך. לא, בסוף אין שאלה. נכון. זה לא קיים, וכמו שלא מעניין אותי בסין, אם הם הולכים אחורות עכשיו או לא, אז ככה מעניין אותי הנושא הזה. נכון. זאת אומרת שאם יש משהו שהוא אישו לגביי, אני צריך להעביר אותו למחלקה שהוא... הוא שם וזה, הוא בכלל לא מתעסק איתו. זה מה שאני מבין. בערך, כי אתה צריך להגיע למצב שאתה תתעסק איתו, אתה תחווה כאילו אתה לא מתעסק איתו. וזה, על ידי זה שאני עושה היפוכים, אני יודעת היה... שמעת מה אמרתי? כן. מה שמעת? שהוא... אתה כן מתעסק איתו. שהוא לא לא קיים, אלא שהוא קיים, אבל אין לי שום יחס אליו. אתה מתעסק איתו, אתה בונה אותו, יוצר אותו, ואתה יכול להקור. אבל אין לי זו אותי בדבר. אבל אתה לא מבדיל בין מבדיל ללא מבדיל. אני מבין את זה. אוקיי. שום יחס, לא טוב ולא רע. נכון. לא יש ולא אין, עושה את זה. ובו זמנית אתה כן אומר טוב ורע, יש, אין, הכל. זה, כן, זה לקחת אותי כאילו למה. מרגיש לי כאילו אתה חי מחוץ לעצמך כזה. אוקיי, נו, מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר בזה? אני כל פעם מנסה לתפוס איזשהו משהו, שאני זהו, זה עכשיו אני צריך לעשות את הדבר הזה. אז אני אגיד לך מה אתה צריך לעשות. אתה אומר, הנה זה אני צריך לעשות, אתה תמיד מנסה לתפוס איך אני צריך לחשוב. לא, זאת אומרת, אתה אמרת שאתה... אני מסביר לך דרך. כל מחשבה שעוברת, מה ההיפוך שלה, זה מה שאתה צריך לעשות אם אתה רוצה. זה הדרך, לא איך אני צריך לחשוב. אין דרך שאתה... אין מה שאתה צריך לחשוב ככה. בעצם זה שיש לך דבר היפוך, זה אומר שזה מדובר במחשבה. לא, זה לא שמדובר בדבר שהוא לא מוחלט. הוא לא מוחלט? כי יש לו הפך. כי דבר מוחלט אין לו הפך. נכון, ולכן אין דבר מוחלט. אבל אמרת שבמוחלט דבר... ולכן אין דבר מוחלט. ולכן אין דבר מוחלט? כן. כי אם יש, לא יכול להיות שיש דבר מוחלט. כי אם יש דבר מוחלט, אז יש לו הפך. אז זה מוחלט ולא קיים. אם אתה אומר, הנה, הוא מוחלט. יש לו הפך. אתה אמרת פעם קודם יש דבר שהוא 100% אמת ו-100% שקר בו זמנית. נכון. נכון? אמרת שיש מקום שיש בו 100% יש ו-100% אין בו זמנית. נכון. נכון? ואי אפשר לקרוא לדבר הזה דבר. אתה לא יכול להגיד... לא, גם אפשר לקרוא לו דבר וגם אי אפשר לקרוא לו דבר. הוא 100% דבר ו-100% לא דבר. וזה מוחלט. נכון. עושה כבר אומר שאין מוחלט. 100% מוחלט? לא, האין הוא המוחלט. להגיד אין מוחלט זה כמו להגיד האין הוא המוחלט. האין, שמה זה 100% אמת, 100% שקר, 100% יש, 100% אין. במוחלט של, באין האבסולוטי, שאין הבדל בין יש לאין, שמה זה גם 100% יש, גם 100% אין, גם 100% שקר, גם 100% אמת, הכל. אני נותן לך עומק מחשבתי, תבוני, חווייתי, רגשי, מה שאתה רוצה, אוקיי? שאומר שכשאתה חי את המציאות, יש לך כמה זוויות, לא רק יש או רק אין, אלא גם יש, גם רק יש, גם רק אין, גם יש וגם אין, וגם אין הבדל בין יש לאין, גם הכל. זאת אומרת, כשאתה מצביע על המקום הזה של האמצע, נניח, בין שני הצדדים האלה, אתה קודם כל באמצע עם מחשבות, אל תוסיף את זה, כי גם להגיד אני באמצע זה גם מחשבה. גם להגיד אני באמצע זה מחשבה. גם להגיד אני זה מחשבה. גם לדעת שאתה קיים... אני רואה את שני הצדדים כרגע. איזה שני הצדדים? יש את הצד... אבל אתה לא רואה, אבל אתה לא רואה את הצד שאומר אני לא פה. מה עם הצד הזה? יש צד אחד שאומר אני פה, ויש צד אחד שאומר לא פה. תראה, אמרנו יש ואין, נכון? נכון. עכשיו תקשיב, יש מחשבה שאומרת יש אני, יש מחשבה שאומרת אין אני, ואיפה אתה נמצא? פה. נכון. אז אתה ביש אני או באין אני? לא ביש ולא באין. הבנת?
יש מחשבה, גם להגיד יש אני, זה מחשבה. גם להגיד אין אני, זה גם מחשבה. אז איפה אני? אז כאילו אני נמצא בכלום? בעין? אתה נמצא בעין? אני שואל. אני נמצא בעין, זה מחשבה. אני נמצא ביש, זה מחשבה. אז איפה אתה נמצא? אתה. כן? זהו. אז תבוא את השקט, זה השקט שאתה מדבר עליו. אני נמצא בשקט, אני נמצא בשקט, אני נמצא ברעש, אז איפה אני נמצא? אני נמצא בשום מקום. אני לא יודע איפה אני נמצא. אני לא יודע איפה אני נמצא, אני כן יודע איפה אני נמצא. איפה אני נמצא? אין מילה שאני יכול לתאר לך, אין מילה שאני יכול לתאר את זה, יש מילה שאני יכול לתאר. אז איפה אני נמצא? בלתאר או לא לתאר? אתה מבין? אני אלך, אתה משיך לא אמר. אני לא אלך, אני לא אלך, אתה נמצא. טוב, בוא נעשה סדר.